אתה רצית קוקטיילים מוזרים? לא, התכוונתי לזה. זה אפילו לא... זה החדר של גידי. כל המוטל הזה הוא של קרונות רכבת. העניין שזה כמו איך אני עולה ל... מה זאת אומרת איך? יש לך פה מדרגות. מה אני? הייתי יותר. אני לא בטוח שאני בדלת הנכונה. אין פה כלום. חכה, תן לי לראות. רגע, חכה. לאן אתה הולך? הדלת שם. מאיפה? מאחור, אני פה. באמת יותר הגיוני. איזה אידיוטים. יש לך פה מרפסת, תראה מה זה. איפה תהיה פה מקלחת בדיוק? תשמע, זה נחמד. לא. מה לא? לא? אוי, גידי, אתה סתם, זה נורא נחמד. אוקיי. האמת? וטלוויזיה על הכיף כיפה, מה אני אגיד לך? ושמחות מ-1912. זה נסע פעם. זה רק נורא מדכא, זאת אומרת, יכול להתאבד, אבל מעבר לזה, ממש על הכיפה. בוא הנה, לי אין בלקון כמו שלך. וואו, תראה. יואו, תראה. מה? אתה גחלי להיות. וואלה. תראה. וואלה, וואו, בחיים לא ראיתי ככה. כבר הגחתי להיות, לא מאמין. לילה טוב. לילה טוב, אהרוני. ואם תרצו לראות את הפרק המלא, החליקו למעלה. לא. לא. סליחה. אפשר לראות, אין לי מושג איפה, אבל אל תענה בכלל.